שלום, ראש ומשומות, כאן שון, ואנחנו בקרן קרוס. אני עם טלפון חדש, מקווה ששומעים יותר טוב ושהמשחק רץ יותר חלק, הוא אמור לרוץ יותר חלק. אנחנו עושים סומון לדוואן אסקלום. אני חסכתי במשך פליפין חצי, אוקיי, לא חצי שנה, אבל חסכתי לא מעט, נגיד את זה ככה, בשביל להשיג את הבד בוי הזה, ואת הבד בוי הזה, ואת הבד גל הזאת, ואת כל מה שהולך פה. אז בוא נראה מה יצא. אני מקווה שלא יצא לי רק את הגרנטיד פה. וגם אם יוצא לי רק את הגרנטיד, לפחות שיצא לי אותה פעם אחת במשך ה-930 מולטי. מולטי מספר אחת. בוא נצא לדרך. וואו, הקול שלי פתאום... משהו קורה איתו. כן, גרנד קרוס הגיע לשנה הראשונה שלו. טכנית, יש עוד חצי חודש. אבל כן. האסקנור הזה הוא הקלף בין השלושה הכי טובים במשחק. שווה מאוד לעשות עליו סומון, גם אם אתם לא יכולים להגיע לגרנטיד. זה לא כלום, כן, כמו שניחשתי. כן, כאילו, אתם יודעים, צ'יל, מקווה למזל טוב, כרגע המזל בטוסיק. זה לא יהיה מולטי טובה, כמו שניחשתי. אוקיי, הבא בתור. שורפים את היהלומים על... זה אולי יהיה טוב? לא, זה לא. אוקיי, מזל מעולה. לא אמור להיות פה 4% SSR? זאת אומרת, אתה מקבל הרבה יותר... משחק... כן, יש פה 4. משחק הזה סתם שונא אותי. כמובן, מן הסתם. המשחק שונא אותי, לא בלבלה. וזה גם זה לא יהיה, זה היה טוב. זה לא היה טוב, אבל זה היה בסדר. קיבלתי SSR לפחות. חבל שדילגתי, אני צריך לחכות טיפה יותר. אוקיי? לא. סרטון זה יהיה מאוד קצר, אז אני אפסיק לדלג על מולטיז, אבל... כן. אז צוותים לאסקנור זה הוא, אליזבת, לוס ויין, כל האקסקלוסיב. אני כן ממליץ גם לאנשים שאין להם 900 יהלומים כן לעשות סומון, אלא אם יש לך נגד 60 יהלומים, ואז אולי עדיף שתעצור ותחכה. בוא נעשה פול ו... 3, 2, סקיפ. וואו, זה אחד טוב. שין. זה מצוין, הבאתי. אני שמח מאוד שקיבלתי את זה. דרך אגב, אם אני מגיע ב-300 ומשיג את אסקנור, אולי אני עוצר. רק אולי. למרות שלא נראה כאילו זה קורה. גרנד קרוס מגיע לשנה. אני מצטער שאני לא מעלה סרטונים בצורה קבועה בכלל, אבל יש לי בעיות עם הצבא וזה... SSR. כנראה יהיה פה 2, האמת, עכשיו שאני חושב על זה. בוא נדע למה את זה. אוקיי, שתי SSR, כמו שנחשתי. האם זה מקליט? יופי. זה היה מאוד מצער אם זה לא מקליט. קינג! אוקיי, אקסלוסיב. אין לי אותו. אז אני לא יכול להתלונן. אבל בתור. אם אני מקבל פה גם את אליזבת, זה יהיה מצחיק, או את דוואן. זה מאוד מצחיק. לא. זה היה סם? לא, אוקיי. או, עוד שין, אוקיי. שין זה יונט טוב. עוד דופל שין, יש לו את האולטימט של קינג, אני לא יכול להתלונן. וזה הכל. זה חתיכת מולטי. אוקיי. אז זה היה לי 270 יותר מאשר ה-900, אוקיי. זה לא מולטי טובה. זה הייתה חתיכת מולטי, האמת, אוקיי, זה היה 300, הגענו לשליש מהדרך. אין אסקנור מן הסתם, כי
הסיכוי באמת לקבל את אסקלון הוא אפסי, הוא מינוס 2. טוב, לא מינוס 2, אבל... תראו אותי אומר את זה, מתחיל להגזים, ואז אני מקבל אותו. סולקט. אוקיי, בלוד רול. אני לא מקבל הרבה SSR, זה די מעצבן. זה מצער מאוד שקיבלתי איזה 14, או אסקנור. עוד שתי SSR. האם אני אקבל שתי אסקנור? אני אוכל לתת קליק בייט לטייטל. שתי אסקנור במולטי אחת? אסקנור אמיניישן פור 2-1? אוקיי, 2-1 זה אולי לוקח את זה רחוק מדי. לקחתי את הבדיחה רחוק מדי כנראה. אפשר לראות את אסקנור שם? אני לא יודע, אולי כן. אני אגביה למקרה שזה באמת אסקנור. גאד ארתור, אוקיי. סליחה, אני מנמיך טיפה. לא, אני מנסה לא להעביר את אסקנור. אם זה הוא. אוקיי, רד זלדס. אני מנחה שאין פה עוד SSR? כן, אין פה. ארתור הזה הוא לא כל כך טוב, הוא לא 100% שווה את זה, אבל... טוב שאתה מקבל אותו, זה כאילו, זה טוב לקבל יונט חדש. זה היה אס... או וואו, עוד קינג. או וואו, זה הרבה. אני לא יודע איך להגיב לזה שאני מקבל את קינג כשאני מדלג. אוקיי, הנה המזל, הנה SSR. עוד שתיים, אוקיי. בוא נקווה שזה שתי דוואן, שיהיה לי קליק בייט. שתי דוואן, בעצם. אני רוצה מולטי עם 5 SSR. 5 SSR מולטי? אומייגאד. אני כל כך קרינג'י. לפחות אני מודע לזה. יש לדוברים שלו? אסקנור בא להציל אותי. ונגביה כדי לראות אם אני משיג את דוואן, אני רוצה שיהיה את הצליל של הקאטים. ליתר ביטחון שיש פה עוד SSR. אני מנחש שיש פה עוד SSR, אני לא יודע למה. אין פה, אוקיי. יא, אוקיי, יש לי את כל האקסקלוסיב עכשיו. לא ציפיתי לקבל את אליזבת ולא ציפיתי לקבל דופלה קינג, זה מה שלא ציפיתי. כן, ראיתי שלא יהיה פה SSR, אז החלטתי לא לגעת. הבא בתור. כן, שורפים יהלומים, אבל המזל לא רע. המזל בהחלט לא רע, אני רוצה עוד אסטרוסה בבקשה. לאסור. הנה המזל התחיל לעוף. סך הכל, אני חושב שסך הכל זה לא שפט, כי קיבלתי ספציפית את האקסקלוסיב. ואני מקבל מולטי עם שתי אסטרוסים כל הזמן. אבל המזל שלי יכול להיות גאד-לייק. אם אני מקבל עכשיו מולטי של שתי אסקנור, או אליזבת ואסקנור, או לא זמין מליודוס ועוד איזה SSR, עוד שין, עוד אסטרוסה, אלא היום שאני באמת רוצה. האסטרוסה הירוק. כי הוא קלף טוב, אבל דופ יכולים להפוך אותו מ... הוא ממוצע ל... אוהו מה, גאד, אתה מדהים. עוד פעם, למקרה שאני מקבל את דוואן, אני מגביה. you
Der lag also bedroht. אה, אוקיי. סוג של דילגת על זה, אבל... הללויה. זה מדהים. זה טוב לראות את זה. יש לי את כל האקסקלוסיב. לפני ה-900. אני שוקל פשוט להמשיך רק עד ל-600. זה כנראה שווה את זה, להמשיך רק עד ל-600. או, וואו! הולי ג'יזוס, איזה מזל נהיה לי כשאני מדלג. אני אמשיך לדלג. אוקיי, אני לא אמשיך לדלג. וואו. כמה זמן עד ההקלטה, אני לא יודע, זה קצת מציק. אני אעצור פה. אני אעצור פה. אין פה SSR? לא, אין פה SSR. מה הגרנטיד? בוא נראה. גרנטיד? או, דוואן! או מי גאד! אני לא סתם מתלהב, זה די מדהים. המזל היה, המזל העיר לי פנים בה. כשעשיתי את אליזבת הגעתי ל-600 והמזל עשה לי... בטוסיק. וואו. בואו רק נסתכל על כל ה-SSR קוין שלנו, קוין שופ. אני, אל תדאגו, אני לא הולך למכור אפילו ב-SSR אחד. יש לנו שתי דופ. יש לנו גם דופ לקינג, אבל זה לא נותן לנו להשתמש בדופ לקינג. פה זה ישתן לנו, כן, פה זה ישתן לנו. אני לא אקח את זה, אני לא אידיוט. ואז אנחנו הולכים לפה. חוץ מ-Elaine ובלו גופר, לא, גם... יש פה כמה יונט שזה, אבל שתיים כאלה, שתיים כאלה, מונו, ארתור אחד, שין. אוקיי. המזל יהיה לנו פרים. זה היה מזל טוב. עכשיו אנחנו רק נשפר את הוואן, נשפר את אליזבת, ונסיים את הסרטון. מקווה שנהנתם. כמה מטומטם אני כדי לא לשים לו את זה. תודו. אני לא מטומטם כל כך. בוא נשים את זה. זה לא עולה לי כסף. אז... זה הוואן. לא, די הרבה עתק סטאט. עכשיו נלך לאליזבת. אליזבת... אני משתמש בכוכב הזה לאקסקלוסיב קרקטר. אין באמת סיבה, זה פשוט יהיה לי יותר נוח להעלות אותם ספציפית. יש להם את אותו הטקסטות? לא נשמע הגיוני כל כך. אוקיי, סופר וויקן. לא עכשיו. כן, הסרטון נגמר טכנית, אז אתם יכולים ללכת אם אתם רוצים. מקווה שנהנתם, אני אשאיר את ההקלטה עד שכאילו... אני מסיים להעלות אותם רמות, אבל למקרה שאתם... God damn it. אוקיי. בוא נעלה את אליזבת לרמה 50. אוי, אליזבת. מה האולטימט עושה? פליק ל-50%. כן, זה מדהים. כנראה שווה לי לעשות עד ל-900, אבל... לא יודע, האם שווה לי? אני אלך לחשוב על זה, ואולי אתם תראו עוד סרטון ממני. גם היא צריכה, God damn it. וגם קינג צריך. גם קינג צריך את הספרים האלה. אני כבר חוזר. אוקיי, הנה הביג בוי. Very big. Very boy. כן, בוא נתחיל לעשות לו אבולושן. יש לי עכשיו את החומרים הנדרשים. אין לי מספיק SSR בנו, וואו. כאילו, יש לי 43. לא. עכשיו. לא עכשיו. אוקיי, רמה 60. נעלות על... כמו שאמרתי, הסרטון טכנית יסתיים, אתם יכולים... ללכת. אני פשוט מעלה אותו ל-80, ועושה לו את הפאסיב, אבל כן. סרטון תכלס נגמר. כל שנים אתם... אנחנו נתראה בסרטון הבא. כן? זה הכל? אני הייתי מוכן לאסקנורזה, נגיד את זה ככה. הייתי מאוד מוכן לאסקנורזה. ביי.